הטוויטר של הרב לייטמן. הכוח העליון מוביל היום את כל העמים לחיבור, לביטול האגואיזם, למחיקת ההבדלים ממבנה אגואיסטי למבנה אלטואיסטי. אנו נכנסים לעידן המשיח. הכוח העליון המושך אותנו מהאגואיזם שנברא על ידי הבורא, לטבע שלו, לאלטואיזם. משיח מלשון למשוך. העולם הישן מת, הוא אינו קיים. אנו נגיע לעולם חדש ונהיה בעצמנו אנשים חדשים. זהו אינו תהליך פשוט. הוא כבר החל, והוא לא יעצור עד שווירוס הקורונה יהפוך לכתר, יביא אותנו לקשר עם הבורא בצורות שונות ובכל הדרגות. כל ההפרעות בדרך רוחנית הן התקרבויות שעל ידן הבורא רוצה למשוך אותנו אליו. כל התחיות הן אמצעים להתקרבות, שהרי אין דבר רחוק יותר מהבורא מאשר אנחנו. וירוס הקורונה בתוך קומונה אחת, מערכת אחת. אין המדובר בווירוס בלבד, אלא ברוח מיוחדת שחודרת אל תוך השכל והרגש, ועושה מאיתנו דבר מה משותף. אנו מבינים זה את זה, חשים קרבה, קל לנו לתאר את מצבם של האחרים.